אני גלית, אחות מהביטוח הלאומי. נו. באתי לערוך לכם ביקורת תלות להערכת אחוזי נכות. על מנת להעריך את מידת הזכאות שלך, אני צריכה להעריך את היכולת שלך לבצע פעולות יומיומיות, פשוטות והכרחיות בתוך הבית. ומחוץ לבית? זה משרד הרווחה, אנחנו רק בתוך הבית. חברה חדשה והם מכרו אותה. עשינו ככל יכולתנו.